שלמדתי בארצות הברית עכשיו חתמה בהפועל רעננה במשחק שלו שואל. מסכנה, אני ראיתי את הכל לתפוס בפייסבוק ומחתמת חלום וזה, וזה מושג לאן היא מגיעה. תוכלו לעלות מדרגה אחת למעלה? תודה.
הצלמת. יצאת לך לצפיות. נכון. אה, אתה יודע, התחלתי לעבוד בשלוש שבע חמש השבוע, אני מעלה להם תכנים באנגלית. שזה שולח כזה התראות על שחברות מעניינות. כן, זה ממש טוב להגיד. טוב, הדבר הראשון שאני שומע שאני גם עושה בראשון זה להיות אחד. שם שלוש שתיים מכבי ואיזה עשר דקות שם כאילו משתמשים את כל מה שאתה בסדר וזה אבל אני פשוט לא מבינים אין לך את זה אני רוצה את זה מה זה? זה מה שום מה? מה? אם אתה לא חוזר הביתה כבר עם הדרך, מביא לך בדרך, תוקם אותך בשידור. אם אתה עושה את זה, זה מטורף, כי אתה לא יודע איפה יצא לו פחות? זה לא עושה בכל, אבל יש לו את המושב להתקשר לשמור. איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? שעורים בקודם משחק, היה משהו עמי. בואו, נעשה אותו. אמרו לי ש... יהיה מה, אני חושב את זה. אתה יודע, שעורים בקודם. וכל הזמן הזה, הוא לא אכל לתקן אותה. מה, אבל... אם הוא עובד טוב איזה כמה שנים וזה קורה לו. לא, אז זהו, אז בדיוק, אז לא זה שמח. זה משהו שאני מסריח לגמרי. משהו שאני עבדתי איתו פעמיים ופעמיים איתה. בכל. הוא עבד איתנו מיני גדולות, איזה? זה שבכלל. אני ראית את מצב הזה. קיצר, מה, זה כסף קוקר? גם ממש כבר, אבל זה כיף. חיים, זה ממש כשאני עובד. מה, זה כבר כבר, איך זה עובד? זה כבר, זה אין מינימלי אבל. בסדר, תשמע, אתה לא יודע, אתה יכול להביא. הם כזה, הם גם מעלים, יש להם עמוד אינסטגרם פייסבוק, קצת מעלות על הפצועות כזה של שעתיים. אתה שולח את הרעות פייסבוק אחרי פשוטה. אתה צריך לעקוב אחרי דברים גדולים כאילו, זה היה נראה, זה נכון. כן, זה ערך, זה גם עם מוכנים שמורות ערך. אה, אתה ממש עובד שם פשוט. כן. בסופאשים, יש משנה סופאשם של מעבר. וואה, זה עבודה ממש קורה, חדשות כדורי לבחור. זה כאילו עשרים חבר'ה בחיים. ואיך הוא מצאת את זה על בלי? זה הדבר הראשון ששמעתי, שרדעתי. זה הדבר הראשון ששמעתי. איפה זה רשום? זה לא רשום, שמעתי אנשים מדברים על זה. הם משתמשים ברדיו, אתה יודע? אתה משתמש עליו בקבוצה העברית שלך. לא, אני חושב בקבוצה העברית.
מעלים את זה, מעלים את זה. קצת תקופה סלירה ששמע הרבה פעמים נביא לו בקריסמס וכל פעם Yeah.
Ah, ¿qué pasa? ¿Qué pasa?
Yeah, I didn't start off with that.
דווקא סקרן. כן, זה יותר המסור. הלאה, נתניה, לחזור! נתניה, יופי נחל! עבודה נתניה, הלאה!
נתניה, להרים את הראש, הלאה! עד 0 רמת שרון מספר 10 מה, וזה יכול להתקשר לזה גם שעברת את האפליקציה לאחרונה, אני שם, אני שם את זה
קצת קצרה, אתה דפוק? גול אחרי גול. גול רמת שרון, גול לא יודעת. אולי לא קריית גת, כן? מה? מה בגלל? לא משהו, שצריך מתבחלון לנו בתוך שבע. אתה מגיש באר שבע גבל לבן כזה? לא. לא, אבל אני יודע, עושים את הדיון פה, לא משנה לי. יופי, יופי, טוב, הלאה! הנה, הנה! יופי, נתניה, לא לתת, הלאה! בראבו! אני לא מתבטל אותך, אני לא מתבטל אותך. Thank you.
50% אין לי אמוס מרן מזה כל הכבוד!